הרב בני לאו, שמואל ב' פרק י"ד. עצרנו בגעגוע הגדול שדוד חש כלפי אבשלום, ותחל דוד המלך לצאת אל אבשלום, כי ניחם על אמנון כי מת. ככה הסתיים פרק י"ג, והפרק שלנו, פרק י"ד, מתחיל במילים וידע יואב בן צרויה, כי לב המלך על אבשלום. איך יואב, הלוחם, האסטרטג הגדול, איש העז הזה, שהוא מבני צרויה קשים, איך הוא מצליח לסובב גם כאן, גם בפרק שדורש כל כך הרבה תבונה, כל כך הרבה פסיכולוגיה, כל כך הרבה יחסי אנוש, פה גם יואב, איזו מין דמות שלעולם לעולם לא נשתחרר ממנה בשום אחד מפינותיו של דוד. מה קורה כאן? יואב מנסה את כוחו לייצר איזושהי מציאות שדוד מזמין את אבשלום בחזרה הביתה, שהרי אבשלום רחוק רחוק בבית סבו. כבר 3 שנים עוברות מאז הרצח שרצח אבשלום את אמנון, ודוד מתגעגע. מה שעושה יואב, הוא מייצר איזושהי תחבולה דרך אישה חכמה. מאוד מעניין לשאול מה תפקידה של האישה ומה תפקידו של יואב ביחס אל האישה. בואו נשים לב קצת אל הפסוקים. הוא נותן לה משימה, הוא הולך לתקוע, שם יש נשים חכמות, והוא אומר לה, אני מבקש ממך הצגה. אני מזמין הצגה, וההצגה צריכה לכלול כך. את אמורה להתאבל, להיות אלמנה, ללבוש בגדי אבל, להיות גם עלובה, בלי לסוך שמן, איש שימים רבים מתאבלת על מת, וככה, בעליבותך, את צריכה לבוא אל המלך, ודיברת אליו, עכשיו שימו לב, פסוק ב', כדבר הזה, פסוק ג', כדבר הזה, וישם יואב את הדברים בפיו. אנחנו לא יודעים לגמרי מה הכתיב יואב בעורמתו, ומה הכתיבה האישה התקועית בחוכמתה. מי כתב את הטקסט שאליו אנחנו נכנסים עכשיו אל ההצגה של האישה התקועית? היא כל כך כל כך מדויקת, שימו לב. היא נכנסת, נופלת על פני הארצה כמנהג העבדים, ותאמר הושיע המלך. עכשיו, המלך רואה כאלה 100 ביום. יש יום, אני מתאר לעצמי קבלת קהל, שהמלך מקבל אנשים שאומרים הושיע המלך, אני צריכה ישועה. טוב, מה לך? אתם יודעים, זה סרט נע. יש לכל אחד דקה בערך, ויאמר לה המלך מלך, והיא פותחת את פיה בפסוק ה', ותאמר אבל, אישה אלמנה אני, וימות אישי. אני רואה את הראש של דוד כבר מנקר ואומר, אוף, עוד אישה אלמנה שאין לה בעל. מה זאת אומרת? אישה מת, זה אומר שאין לה משענת כלכלית. הוא כבר, אני רואה את האצבע שלו שלוחה אל שר האוצר, אל היועץ הכלכלי, ואומר, צדר לה את הפינה הזאת, צדר לה את הפינה הזאת, וימות אישי. ואז אם המשיכה את המשפט הבא, לשפחתך 2 בנים, וינצו שניהם בשדה, ואין מציל ביניהם, וכאן הראש של דוד כבר מתחיל להסתחרר, זה כבר נהיה קצת יותר ארוך, מה קורה פה? יש פה 2 בנים, וינצו שניהם בשדה, דוד הרי יודע תורה, והוא יודע שכשאומרים שיש 2 בנים, 2 אחים, וינצו בשדה, זה זורק אותו כמעט באופן אוטומטי, לפסוק אחר לגמרי, לספר בראשית, לרצח הראשון שבתנך, לסיפור קין והבל, והיא ביותם בשדה, ויקום קין על הבל אחיו ויהרגהו. הנה אנחנו ממש באותו סיפור, ואומרת האישה, הם היו שניהם בשדה, וכמה אחד, אין מציל מידו, וכמה אחד על אחד וימת אותו, ממש קין והבל. עכשיו דוד מקשיב, ואומר, אוף, מה עכשיו? מה היא רוצה? מה היא רוצה? כמה אחד על שני להורגו? אז מה היא מבקשת ממני? ואז באה הפאנצ'ליין. והנה כמה כל המשפחה על שפחתך, ויאמרו, תני את מכה אחי ונמיתהו בנפש אחיו אשר הרג. אנחנו רוצים גאולת דם, אנחנו רוצים את הרוצח. עכשיו בידינו, אומרים המשפחה, כדי לנקום את נקמת אחיו המת. ונשמידה, כך עכשיו שימו לב לאישה, ונשמידה גם את היורש. עד כאן לשונם של המשפחה, נשמיד גם את היורש, כי הוא, החי, יורש את כל הנחלה, הם לא מוכנים שרוצח יירש את הנחלה. אומרת האישה, וחיבו את גחלתי אשר נשארה לבלתי שים לאישי שם ושארית על פני האדמה. היא קוראת לו אישי, היא קוראת לו האיש המת, היא קוראת לו אישי עם השם, היא רוצה כל כך שיהיה לאיש שלה שם ושארית, ואם הרוצח גם הוא ימות, תתקבה גחלתי, האור, השארית, גם היא לא תישאר.
האישה הזאת מעמידה את הדילמה של דוד, האם לרוצח יש זכות ירושה? השאלה הזאת היא שאלה כל כך גדולה. אתה מעמיד משפחה במבחן בלתי אפשרי. נדמה לי, מותר לומר שאנחנו כולנו זוכרים את פס הקול של אמא של יגאל אמיר, הרוצח המתועב, שהיא יוצאת לתקשורת ואומרת, הילד שלי עשה מעשה שלא יסולח. הילד שלי רצח ראש ממשלה, והוא הילד שלי. וכשהיא אמרה את הדבר הזה, התנפלו עליה בצקצוקי לשון, באבירי הצדק והמוסר, אבל היא אמרה את מה שאומרים כל ההורים לאורך כל ההיסטוריה ולכל הדורות, והנה האישה התקועית אומרת, הוא אח שרצח אח ושניהם ילדים שלי, ועכשיו הם יהרגו את הילד השני וחיבו את גחלתי אשר נשארה, לבלתי שים לאישי שם ושארית. אני רוצה להזכיר לכם את סיפור הרצח הגדול האחר, או סליחה, כמעט הרצח, בסיפור יעקב ועשיו, כשאנחנו מלווים את הקנאה הגדולה, אם לא לומר השנאה הגדולה, שמתעורר אצל עשיו אחרי שיעקב בערמומיות של רבקה גונב את הברכה. הרגע הזה מעורר את עשיו, שם בספר בראשית, מעורר אותו לכזאת שנאה גדולה, ואז הוא אומר, איתמו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחי, ואז מבקשת רבקה להבריח את יעקב מן הבית, והיא אומרת את המשפט הבא, היא אומרת, לך עד שוב חמת אחיך, אף אחיך, ושלחתי ולקחתיך משם, ואז היא מוסיפה ואומרת בפרק כ"ז בבראשית, למה אשקל גם שניכם יום אחד? מה זאת אומרת אשקל גם שניכם? הרי אם עשיו יהרוג את יעקב, יישאר עשיו. אבל אומרת רבקה, אם עשיו בני יהרוג את אחיו, גם הוא יהיה בעיניי כמת, ואני אהפוך את עצמי לשקולה פעמיים. והנה עומדת האישה התקועית מול הילד הרוצח, ואומרת למלך, המשפחה רוצה להרוג לי את הילד השני, נכון, הוא רצח, אבל הוא הגחלת שלי, זה מה שיש לי, לא נשאר חוץ מזה מאומה, תצילי את הגחלת, מבקשת האישה התקועית, אולי יואב, אולי היא, מפני דוד. ויומר המלך אל האישה, שימו לב, המלך הוא כאן בסיטואציה של מלכות, ויומר אל המלך אל האישה, לכי לביתך ואני אצווה עלייך. מה זה אומר? ואני אצווה עלייך. אני אדאג לזה, אולי אני אקים ועדה, אולי אני אשלח איזשהו פקיד מטעמי, יהיה בסדר, סוג של יהיה בסדר. ככה הוא אומר, הוא בעצם קצת משחרר מאחריות, לכי לביתך, שם אני אצווה עלייך. והאישה לא מוכנה, ותאמר האישה התקועית אל המלך, עליי אדוני המלך יעבון, ועל בית אבי, והמלך וכסאו נקי, אני לא זזה מכאן, אתה צריך להציל אותי, אם יש לך בעיה של להציל רוצח מידי גואלי אדם, זה עליי, אני לוקחת את האחריות על בית אבי, אף אחד לא יפליל אותך שאתה שמרת דמו של רוצח נקי, זה עליי, אבל אני לא זזה, אני צריכה הגנה ממך. ואז פסוק יוד, ויומר המלך, המדבר אלייך, ואבותו אליי, ולא יוסיף לגעת בך. זאת אומרת, אם תהיה איזושהי בעיה, תשלחי אליי. המלך עדיין מתנער מאחריות, שימו לב, יש פה מערכה ראשונה ושנייה ושלישית, ואז היא אומרת לו, ותומר, יזכור נא המלך את אדוני אלוהיך, מארבת גואל אדם לשחט, ולא ישמידו את בני. היא לא מוכנה, היא לא מוותרת, אני רוצה בשם השם, אני רוצה לדבר על שפיכת דם נקיים, אני רוצה להגיד כמה עוד אפשר לשפוך דם, הרי אין לדבר הזה סוף, מה יעזור שישמיד את בני, אני רוצה הגנה מפני החוק, איך? בתוך החוק, אתה המלך, אני רוצה הגנה מפני גאולת אדם, אבל אני לא זזה מפה עד שאתה לא תגן עליי. ואז הוא מוציא מפיו שבועה בפסוק י' א', ויומר חי אדוני אם יפול מסערת בנך ארצה, זהו, את זה היא רצתה.
ואז כשהיא יוציאה מפיו את השבועה הגדולה, שמבין המלך שחיי הרוצח הבן הם יקרים לאמא הזאת כחייה עצמה, והיא לא מוכנה לזוז, היא נלחמת על חיי הרוצח, כשהיא הצליחה להביא את דוד לסיטואציה הזאת, אז ממש ממש כמו שנתן הנביא עשה בכבשת הרש מקודם בפרק י"ב, הנה עכשיו אנחנו בפרק י"ד כמעט באותו סיפור. ותאמר האישה, תדברנה שפחתך אל אדוני המלך דבר, ויאמר דברי. ברור לכולנו שכאן עכשיו צריך לקרות משהו. בעצם מה שאנחנו מצפים לשמוע מהאישה התקועית עכשיו, וכנראה זה מה שיואב אמר לה להגיד, כשאת מצליחה להביא אותו לנקודה של ההכלה וההכרה, שיש ערך לחיי הרוצח, והורה נלחם על חיי בנו, גם כשהבן שלו רוצח את אחיו, אז את צריכה להגיד לו, אתה האיש. בדיוק כמו שנתן הנביא עשה את זה, אתה האיש, גם את תגידי לו, אתה אבא, אתה אבא של אבשלום. היא הייתה צריכה להיות עכשיו חדה, היא הייתה צריכה להיות ברורה, מזוקקת, כמו יהלום, ובמקום זה הכל מסתבך. ותאמר האישה, פסוק בלתי אפשרי, ולמה חשבת כזאת על עם אלוהים? ומדבר המלך הדבר הזה כאשם לבלתי אשיב המלך את נדחו, כי מות נמות וכמים הנגרים ארץ אשר לא יאספו, ולא יישא אלוהים נפש וחשב מחשבות לבלתי ידח ממנו נידח. ועתה אשר באתי לדבר אל המלך אדוני את הדבר הזה, כי יראוני העם ותאמר שפחתך דברנה אל המלך, אולי יעשה המלך דבר עמתו, כי ישמע המלך להציל את עמתו. זה מונולוג שלא נגמר. יש פה ערבוב, יש פה בהלה, מסתבך לה הכל ביחד. האישה שהתכוננה כל כך טוב להצגה, לא מסוגלת לעשות את מה, מה שמצפים ממנה, זה לעמוד ניחוחה אל מול פני המלך, להצביע ולהגיד, אתה האבא. כי היא לא נביאה, היא שחקנית מעולה, אישה חכמה, יש לה מונולוגים נפלאים, היא הצליחה להביא את המלך אל הרגע הזה שהוא אומר חי השם. אבל כשהיא צריכה לעמוד זקופה ולהצביע עליו ולומר אתה האבא, את זה יכול נתן הנביא לעשות אתה האיש, את זה היא לא מסוגלת, והכל מסתבך לה, המשל והנמשל ומחשבות ומילים, ערבוביה שלמה של חמישה פסוקים. המלך שומע, והוא מבין שיש פה דבר. וככה פסוק י"ח, ויען המלך ויאמר אל האישה, אל נא תחחדי ממני דבר אשר אנוכי שואל אותך, ותאמר האישה ידבר נא אדוני המלך. שימו לב טוב, כשבדיאלוגים מקראיים שניים עומדים זה מול זה, והאחד אומר לשני, אל תחחד ממני דבר אשר אני שואל אותך, שואל אותך זה לא שואל כמו אסק, אלא מבקש ממך איזו בקשה שהיא יותר ממשית. אני שואל אותך, יש לי בקשה ממך, אבל אני לא אבקש את הבקשה אם את לא תתני לי את ההסכמה מראש. זאת אומרת, זה מין אמון ביני לבינך. האמון הזה הוא סימן, הוא סמל לאמון ששורר בינינו, ועכשיו אני עומד מולך, ואני רוצה לומר לך משהו, אבל בתנאי שאת תגידי לי את התשובה. אני שואל ואני צריך תשובה. אנחנו נלמד את הדבר הזה כשנגיע לספר מלכים, כשבת שבע תעמוד מול אדוניה, ואדוניה יבקש את אבישג, בדיוק, בדיוק, בדיוק אותו דבר יעשה אדוניה. זו חוכמה גדולה מאוד, ודוד משתמש פה. הוא בעצם מסנדל את האישה התקועית. וכשהיא אומרת, אוקיי, אני איתך. ידבר נא אדוני המלך, זה אומר שהיא חייבת לענות לו את התשובה, ככה זה ברית. ויאמר המלך, היד יואב איתך בכל זאת? ישר הוא מבין. הוא מבין שיש פה יד נעלמה שמסובבת את כל, את כל ההצגה הזאת. ותען האישה ותאמר, חי נפשך אדוני המלך. אם איש להימין ולהסמיל מכל אשר דיבר אדוני המלך, כי עבדך יואב הוא ציווני, והוא שם בפי שפחתך את כל הדברים האלה. הכל הכל זה יואב. לבעבור סבב את פני הדבר עשה עבדך את הדבר הזה, ואדוני חכם כחוכמת מלאך האלוהים לדעת את כל אשר בארץ. יואב סובב הכל הכל, אני שחקנית מעולה, אבל אני לא עשיתי דבר מליבי. ואז המלך נכנע, הוא קורא ליואב ואומר, טוב, השב את הנער את אבשלום.
אבל לא לראות פניי. אני צריך לדעת שהנער פה, הוא קרוב אליי, הוא בירושלים, מגשור הוא מגיע לירושלים אבשלום, אבל במשך שנתיים המלך לא רואה אותו. ואז קריצת עין מקראית, שני פסוקים, כי אבשלום לא היה איש יפה בכל ישראל להלל מאוד, מכפרוגלו ועד קודקודו לא היה בו מום. מתארים את שערו, מתארים את יופיו, אין בכל המקרא תיאור יופי שכזה, מתארים את ילדיו, האיש הזה הוא פלא, הוא יופי, הוא קסם, ודוד שבי הולך אחריו, דוד אוהב יופי, דוד אוהב את אבשלום, נפשו קשורה בנפשו, ואבשלום איש מר ואלים וקנאי, והוא מצליח לגרור את המציאות כך שיואב ייאלץ לבוא ולקחת אותו לראות את פני אביו שסרב לראותו. והפרק נגמר במפגש, מפגש מאוד מאוד מדויק, שיואב מצליח בעל כורחו להביא את אבשלום אל המלך, ואז אבשלום וישתחו ארצה לפני המלך, וישק המלך לאבשלום, והנשיקה הזאת היא כאילו בעל כורחו של דוד לאמור, אני יודע שאתה כאן, ואתה רוצה למלוך תחתיי, וזה כבר יקרה לנו בפרק הבא.